איך קוראים לך? אלון. אני עדי. נעים מאוד. באמת? קוראים לך עדי? באמת. לאן אתה נוסע? להלוויה. החברה הכי טובה שלי מהתיכון התאבדה. סתם בשכל, אה? סליחה. הוא נוסע! שיט! מה, אתה לוקח את הבת זוג לפגוש את ההורים פעם ראשונה? מה? אנחנו לא מה. איך הכרתם אתם שניכם? קניתי ג'ין. אתה יודע שיהיה לך מה להוריד את ההלוויה הזאת, אז תגיד תודה. אני ממש לא רוצה להגיע להלוויה עם בקבוק ג'ין. רוצים שלוק? אני יכולה לשתוק, ואני הייתי מגיע להלוויה בזמן. אל תסתכל. למה את פה בכלל? אין לך איפשהו שאת אמורה להיות? אני לא רק מצטערת, אני באמת רוצה לעזור לך. אני צריך שתעזרי לי, אני לא מכיר אותך בכלל.